במהלך הקורס הזה נלמד איך לעצב את האופי ולבנות את האישיות של התוכי שלכם. המטרה שלנו היא ליצור תוכי עם ביטחון עצמי, שירגיש נעים ובטוח בסביבה שלנו ובקשר איתנו. שיש לתוכי שלכם ביטחון, הוא לא רק לומד מהר יותר, אלא גם נהנה מהתהליך. אמון וביטחון הם הבסיס להצלחה בכל אילוף ובכל תרגיל שנרצה ללמד אותו בהמשך. תוכים עם ביטחון עצמי הופכים להיות חברים טובים יותר, והקשר שלכם יהפוך לייחודי ומשמעותי. זו הסיבה שבניית האופי שלו היא כל כך חשובה, ותאפשר לכם לשדרג את חוויית האילוף. נעבוד על עקרונות חשובים, כמו חיזוק חיובי, הרגלים יומיומיים, ואיך להרגיל לידיים, למגע ולציבה נכונה על הכתף. נלמד איך להוציא ולהחזיר אותו לכלוב, ונכיר את שפת הגוף שלו כדי להבין מה הוא מרגיש. בנוסף, השיטות שלנו אפשרו לתוכי שלכם לפתח קישורים מדהימים, שנוכל להעמיק בהם בהמשך, כמו פקודות שונות, תרגילים מעניינים ואפילו משחקים. אני כאן כדי ללוות אתכם בכל שלב. יחד נבנה את הביטחון של התוכי שלכם, וניצור קשר מיוחד שמבוסס על אמון וחברות. כל תוכי יכול ללמוד, ולכל אחד יש את היכולת להפוך למאמן מדהים עם הכלים הנכונים. חוויה מאלפת